הטיפ של היום, המידע מי חייב בדמי מזונות להורי קשיש. חובת האחריות הדדית בתוך המשפחה. יש פה גם קישורים לפטור וזיכוי ממס הכנסה למטפלים בזקן, וגם קישור לזיהוי סימני מצוקה אצל המטפל. הורים קשישים אשר אינם יכולים לספק את צרכיהם הכלכליים, זכאים על פי חוק המזונות לדרוש תמיכה כלכלית מילדיהם במידה והם מבוססים מבחינה כלכלית. חוק זה, המתבסס על אחריות הדדית המתקיימת בתוך המשפחה, מאפשר גם לרשויות המדינה ולרשויות המקומיות לתבוע ולחייב בן משפחה לשלם מזונות במידה ולהורי הקשיש אין אפשרות לשלם עבור הוצאות אשפוזו בבית. תיכנסו לגוגל, תכתבו יובל סויברט, משפחה מטפלת, ותגלו את האתר. אז אני מקווה שאתם, ההורים הקשישים, לא תצטרכו את עזרת את המזונות של ילדיכם, ואני מקווה שילדים לא תצטרכו לעזור להוריכם הקשישים, והכל יהיה בנחת, באהבה. וזה לא קשור לירושה, אם כן תקבלו או לא. זו חובה, ולכן אתם חייבים להיות מודעים לכך.